בכיתה שלנו. כתבה ויקי זקן. בכיתה שלנו מדברים בנימוס. אנחנו לא ילדים קטנים. מזמן למדנו להקשיב בשקט אחד לשני. בכיתה שלנו לא צועקים. אנחנו לא מוכרים בשוק אפרסקים. אצלנו מקשיבים בסבלנות, מחכים. בכיתה שלנו לא מקללים, לא מזלזלים במילים. לכיתה שלנו יש כבוד, לא הולכים מכות. אצלנו כל אחד הוא גיבור, גיבור שעל הפה יודע לשמור. ימות השבוע, כתבה ריקי זקן. שישה ימים נספור, יום יום נעבור, נהנה, נלמד, ניצור. יום ראשון, שבוע מתחיל, יום שני, בא אחריו, בגיל. יום שלישי, העושר רב, יום רביעי, רץ אחריו. יום חמישי נמהר, יום שישי מחר, יום שישי, קצר. כולם מתכוננים לכניסת השבת בשמחה. יום שבת בא לברכה, לשלום ומנוחה. מחר נתחיל מההתחלה. אחרי שבת ושוב ראשון, מתחילים מחדש את הפזמון. שישה ימים נספור, יום יום נעבור. שטותיות, מילים לקריאה ראשונה, כתבה ריקי זקן. אגס טס לחלל. בננה עפה לסל.
גמל אמר, חבל. דג אחר אננס. אדס שאתה על פנס. וב תלה ענן. זחל חלץ נעל. חסה שרה לסלט. טווס עמד על האף. יד שאגה על כד. כד קפץ ביער. למה שאלה כמה. מחק בלה דג. נחש ענד טבעת. סבא שר לקרחת. עגלה שטה לים. פנס פגש פר. צב רקד על הספה. קטר ישב על אננס. רעשן קפץ לסלט. שפן אף על גל. תמר גרר הר.
אותיות א' עד י', כתבה ריקי זקן. א' כמו אבא, ב' כמו בלון. א' ב', א' ב', עם צמד, ראשון. ג' כמו גלי, ד' כמו דני. ג' ד', ג' ד', עם צמד, שני. ה' כמו אר, ו' כמו וילון. הוו, הוו, עם צמד, נכון. זין כמו זחל, חט כמו חלון. זין חט, זין חט, עם צמד, נכון. תת כמו תווס, יוד כמו ים. תת-יוד, תת-יוד, עם צמד, מושלם. ביי ביי. אחד, שניים, שלוש, ארבע. כתבה ריקי זקן. אחד, רק אחד. הוא יחיד, הוא מיוחד. שניים, רק שניים. טוב, כפליים. שלוש, מה טוב. שלוש, כבר רוב. ארבע, הנה בא. ארבע, והשמחה רבה. שיר החברות, כתבה ריקי זקן. לחברות לא יום ולא יומיים, חברות זורמת כמו מים, מחיפה עד לירושלים. לפעמים עולה, לפעמים יורדת, בקרוסלה מסתובבת. חברות אוהבת, מרחיקה ומקרבת. לחברות מחשבה מתוקה עד ממש, בשדה תותים עם כובע קש. בצלילה לעומק עומקים, או רק עם הרגליים ברדודים. דעי לך ודע לך, זה טוב להיות חבר שלך.